הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום שיעור למתחילים פרשת ויחי, מאמר יהודה אתה יודוך אחיך, עמודים קוף פי א' עד קוף פי ג'. השיעור לעילוי נשמת רחל בת ורה זיכרונה לברכה שנפטרה אתמול, שתהיה נשמתה צרורה בצרור החיים ותעלה לגנזי מרומים ותהיה מנוחתה עדן בעזרת השם. במאמר זה בא לספר לנו על התפקיד של יהודה בהיותו הרגל הרביעית. הרגל הרביעית היא נותנת לנו איזושהי שלמות לג' הבחינות. יהוד וג' הבחינות הם מצב אמוני, שזה כמו המשולש, שזה נותן לנו את הכוח של מידת ההשפעה. וההשפעה הזאת היא השפעה של ג' אבות, שהם ג' האמונות, שמבססות לנו רק מצד הקיום, כמו מצד היראה, את בחינת הקשר של האדם לבוראו. ואת זה נותנים לנו אברהם יצחק ויעקב. בתוך הבנים של יעקב, שם אותה שלמות שצריכה לבוא לידי ביטוי מצד ג' האבות של אברהם יצחק ויעקב, אז ג' הבנים הראשונים, הם כנגד אברהם יצחק ויעקב, שזה כנגד האמונה. אבל האמונה הזאת היא לא יכולה לעבוד לידי קיום שלם בלי המלכות. כי האמונה היא מייצגת את צד הבורא בנברא. ולכן כנגד ג' הבחינות הללו זה צד הבורא. והוא הצד האמוני שבאדם. אבל מה עם הלב? אומר יהודה הוא בחינת הלב. יהודה בא להשלים את המדרגה כך שגם צד הנברא ולא רק צד הבורא שבנברא, יבוא לידי ביטוי, ובהיותו הרגל הרביעית, הוא מבסס את המדרגה להיות מדרגה שיכולה להיות שלמה. לכן אומר שיהודה הוא רגל רביעית, ובשם הוויה יוד, קי, וו, קי, יוד, אחר כך ה, אחר כך וו, זה ג' האבות. אבל כנגד ראובן, שמעון ולוי, שבע בנים מייצגים ימין, שמאל ואמצע. אבל מה עם המלכות? אומר, יהודה הוא בחינת המלכות שהוא היי תחתונה בשם י' ק' ו' ק', והיא התחתונה היא בחינת המלכות, ולכן היא נותנת את הקיום השלם. ועל זה מודים לו אחד שהוא צריך לקבל את כל המדרגה, כי הוא המרכבה למידת המלכות. המלכות הזאת של יהודה, עליה נאמר כל כבודה בת מלך פנימה. מהו המושג הזה? אנחנו יודעים שהמלכות של יהודה היא באה מבחינת לאה. ולאה היא עולם הנסתר. וכל התפקיד של לאה הוא לעבוד בהסתרה, דהיינו להיות צנועה. כי בטבעה היא יצאנית. כי הייתה צריכה להיות נשואה לעשיו, שעשיו הוא גוף, שיצא מחוץ למעציל. וגוף זה מלשון נגף, זה מלשון מוות, ויצאנית זה מלשון מוות, שיוצאת החוצה מחוץ לתפיסת הבורא. אבל אפשר לעשות תיקון. מה התיקון? לחזור לנקודה פנימית. לקחת את המלכות הזאת, שהיא תפיסה חיצונית, שהיא תפיסת הבריאה, תפיסה עצמית. פתאום אני מרגיש את עצמי שיש לי תפקיד בעולם. כמו הלבנה במצב האלף שלה, שיש לה חוכמה גדולה, אבל אין לה חסדים. והחסדים זה המשהו הפנימי שאליו היא צריכה לבוא, שזה נקרא עולם הנסתר. איפה קונים את החסדים הללו? בלילה. ולכן לאבא ורוצה לקנות את החסדים האלה, לקנות את עולם הנסתר. זה נקרא כל כבודה, כל הכבוד שלה, מלשון נקבה, שכבוד זה לשון זכר וכבודה זה לשון נקבה, כל כבודה של הנקבה, אם היא תלך ותרכוש את הנקודה הפנימית של האמונה שהיא מבחינת החסדים. זה הכבוד הגדול של הנקבה. הכבוד הגדול שלה, התפקיד שלה, לקחת את עולם הנסתר ודרכו להתחבר לבורא. למה? הרי זה מלכות. היא רוצה לקבל, היא רוצה תענוג. זה נכון. היא רוצה תענוג, אבל אם היא תרלך ותקבל את זה בחוץ, אז התענוג הזה יהיה לא אמיתי, וזה יפגע בה. היא עלולה להתחבר עם חמור. ואם
גם אם יש לו שכם חזקה ויש בו כוח, אבל הוא בא מחומריות, ההתחברות איתו היא עלולה לעבוד דברים רעים, וכסוד הברית הוא יכול לשמר, אבל בבדי שתהיה ברית קודש. ובאים שמעון ולוי ומוכיחים שם, כמו שלמדנו, האם הברית היא ברית קודש או לא ברית קודש. אם היא ברית אמיתית, היא צריכה להיות בנסתר, לא בגלוי. ולכן, ברגע שכל כבודה בת מלך פנימה, אז היא הולכת לנקודה הפנימית, ושם היא קונה את הנסתר בהמשך, היא תוכל לפעול אותה. עד כדי כך אומר לנו, שכאשר היא מתלבשת במשבצות זהב, שאומר ממשבצות זהב לבושה, מה זה זהב? זהב זה קו שמאל, זה מדרגת גבורה. זהב מצפון יעתה, שצפון זה צד גבורה. אז אומר, יש לה כאלה לבושים? יש לה עצמיות למלכות כל כך חזקה? יש לה אדם מרגש בליבו שהוא מרגיש, אני קיים, אני משמעותי בעולם. אומר, זה מצוין. עכשיו תפעל בנסתר. מה זה תפעל בנסתר? תן עצמך לאמונה. תהיה מלכות של ג' האמונות הללו. זה יהודו, זה יהודה. לכן אומר, יהודה הוא המלך האמיתי. למה? כי הוא בא בנסתר. יוסף בא בגלוי, הוא יצטרך למות. אי אפשר שהוא יהיה מלך המשיח. מלך המשיח חייב לבוא מנקודה הנסתרת, שאם הנקודה הגלויה תקבל את הנקודה הנסתרת הזאת, משם יבוא מלך המשיח. אבל בוא, רק מהגלוי זה מוות. רק מהחיצוניות זה כמו יצנית. ולכן אותה מלכות, שהיא מלכות היא ליבו של האדם. אומר, ליבו של האדם צריך להיות תמון בגימל האמונות. ואז הוא הופך להיות מרכבה. אומר לנו גם, שלעיתים קורה שהאדם מגורש. כמו שכתוב, היגרש את האדם. ומדייק לנו בפסוק, מה זה את? את הוא אומר, זה מלכות. איזה מלכות מדובר? פה, על המלכות הזאת. לעיתים מגרשים את האדם, ואיך הוא יכול לחוש שגרשו אותו? שליבו רוצה חיצוניות ולא פנימיות. שהכיסופים שלו הם לדברים חיצוניים, אז הוא מבין שהוא מגורש. ואם הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא יעשה מצווה של להחזיר גירושתו, הוא צריך להחזיר את ליבו לנקודה פנימית, ולדרוש את הנקודה הפנימית, ביתר סט וביתר עוז. אם חוטאים וגורמים לגירושים, על זה כתוב, הוא בפשעכם שולחה עמכם. אומר, הנוקבה, הלב, זה שלמותו של האדם. ברגע שמגרשים אותו, מגרשים אותו מהנקודה הפנימית, הוא מאבד את כל עולמו. לכן צריך מאוד זהירות. במיוחד כשאתה מרגיש את עצמך מאוד חזק, מה זה החיצוניות? הנקודה הפרטית שלך, שזה חצי דבר. אם אתה מאבד את הכלל, איבדת את הנקודה הפנימית שלך. הדרך לבוא לנקודה הפנימית היא להתנקז לכלל, ובעיקר לבחינת אמונה, שזה בחינת ג' לעבוד. על זה מודים לו כל בני אמו, ויהודה הופך להיות המלך של השבטים, והוא מוליך את השבטים. אומנם יש גם מלכות ישראל, שיוסף הוא גם מלך, אבל מלכות של יהודה היא גבוהה יותר. הם כמובן כדאי שיתחברו, כמו שראינו בפרשת ויגש. שהחיבור ביניהם הוא כמו מלכות, כמו קשר בין מלכות בית דוד ומלכות בין מלך המשיח מצד דוד לבין המלך מצד יוסף. משיח, יוסף, משיח דוד. ההתחברות ביניהם, למרות שהיא באה בהקעה, היא נותנת את הכוח הגדול. כי הרי בסופו של דבר הלב הוא זה שצריך לשלוט בעולם, אבל לב אמיתי. וזו נקודה מאוד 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 בעייתית, כי מצד אחד הלב עושה לנו הכי הרבה בעיות. מצד שני הלב, בלעדיו אי אפשר. רק אומר לך, מה התיקון? קח אותו לנקודה אמונית. ואם תיקח אותו לנקודה פרטית, פה, בדיוק פה אתה טועה. וזה מבחינת יהודה,
עוד לא סיימנו את מבחינת יהודה, בעזרת השם, אנחנו בשיעור הבא נסתכל מה כוח הגבורה שלו ומה הרפואה הגדולה של מבחינת יהודה, עד כדי כך שלא די בבחינת ים הגדול, אלא צריך את מבחינת המשיח, מבחינת שילה, שנראה את זה בעזרת השם מחר, ונסכם את עניין של יהודה, אתה יהודוך אחריך. עד כאן היום, תודה רבה.